שלום לכם, אנחנו באולפן הבחירות של מעריב, נמצא כאן איתי יעקב פרי, מי שהיה עד לאחרונה שר המדע והחלל, בעברו ראש השב"כ. אנחנו מתחילים. מה דעתך על הנעשה במעון ראש הממשלה? ראש הממשלה שלנו מושחת? ישנן בהחלט תופעות או פרסומים, דוחות, שמראים לכאורה שישנם דברים בלתי תקינים, מקולקלים במעון ראש הממשלה. וחובתה של המדינה וחובתו של איש ציבור שהדברים האלה ייבדקו עד תום. אני מאוד מאחל לראש הממשלה ולרעייתו שהדברים יימצאו כחסרי ערך או כדברים שאין על מה לטפל בהם, וזה לא נראה כך. זאת אומרת, מה, כולם ממציאים דברים, או שבאמת לפי מה שאתה רואה כמי שעבד עם נתניהו צמוד, האם ראית סימנים שמעידים על איזושהי שחיתות? אי אפשר לראות במהלך עבודה שגרתית ושוטפת תופעות מן הסוג הזה, אבל בהחלט ישנו צוות גדול של אנשים שמלווה את ראש הממשלה, שמלווה את ראש הממשלה ורעייתו, את ביתו, את מעוניו השונים, ואני לא מאמין שהכל הוא עור ופרח. השאלה היא באמת איזה פרופורציות נותנים לזה, ולצערי זה הפך להיות הנושא העיקרי במערכת הבחירות בימים האחרונים, וחבל שכך, כי אנחנו לא מתעסקים בנושאים המהותיים, אנחנו מתעסקים בדברים שבהחלט צריך לבאר אותם. ואם באמת יש שם דברים שאינם, הייתי אומר, הולכים לפי הנהלים התקינים, או לפי החוק, ואם יש שם דברים פליליים, חובה על ראש הממשלה עצמו, על רעייתו, על משפחתו, לטפל בהם, לבאר אותם, להביא אותם לידי בדיקה אמיתית וסופית. הטענות של הליכוד לפרשת העמותות 2, זה נראה לך אמיתי, או שזה רק חלק מקמפיין בחירות, ניסיון להסיט את האש של המדיה ממעון ראש הממשלה? איך שזה נראה כרגע, זה נראה כקמפיין ליכודי על מנת לנסות ולייחס למחנה הציוני קבלת תרומות ואיזשהו גיבוי מחול לצורך הפלתו של נתניהו. על פי תגובות המחנה הציוני זו עור ופרח. אני במקרה ארגון אחד מכיר, זה ארגון של One Voice, דעותיו ידועות, הוא רוצה במדינה פלסטינית, ואני קשה לי להאמין שהיועצים המשפטיים של המחנה הציוני עד כדי כך יטעו, יפלו או ישחקו לידי הליכוד בדברים שאסורים על פי החוק. יש לך ניסיון עשיר, עבדת כמעט צמוד לכל ראשי הממשלה, סייעת בהתנדבות גם לראש הממשלה נתניהו כמתאם לענייני שבויים ונעדרים. לאורך כל הקדנציה של יש עתיד, דווקא בניגוד ליושב ראש המפלגה שלך לפיד, אתה הקפדת לתמוך בנתניהו ולגבות אותו. אני ככה, סיפרו לי שבישיבות הממשלה הוא אפילו קרא לך בחיבה ינקלה, והייתם די קרובים. יכול להיות שטעית בשיפוט לגביו? אין לי בכלל ספק שטעיתי בשיפוט. טעיתי בשיפוט לגבי הנושאים התוכניים, לנושאי העיקר. אני בשנה הראשונה לכהונתה של הממשלה האמנתי שבנימין נתניהו הולך לכיוון מהלך מדיני, ולא חשוב מהו כרגע. לא רק לגבי הפלסטינים, לגבי מתווה אזורי, לגבי דברים שלפי עניות הבנתי וניסיוני הם קריטיים, הם אינטרס קיומי של מדינת ישראל, ואין לי בכלל ספק שטעיתי. כלומר, אני זוכרת שאפילו טענת שאמרת שהוא יהיה זה שיוביל מהלכים היסטוריים, עד כדי כך. אני ללא ספק הולכתי שולל, וכנראה שאינני היחידי. וחבל שכך, מכיוון שלבנימין נתניהו הייתה הזדמנות היסטורית להוליך את מדינת ישראל לכיוונים חשובים, היסטוריים, וכנראה שהוא לא רוצה בכך, או איננו רוצה ואיננו יכול, או רק איננו יכול, או רק איננו רוצה. אבל התוצאה היא תוצאה קשה מאוד. זה דברים קשים שאתה אומר, שהולכת שולל. איפה, אם אתה יכול לשים את האצבע, היה רגע ההתפכחות שלך מנתניהו במהלך צוק איתן? אני חושב שבמהלך צוק איתן, ובמיוחד לקראת סיום המבצע, עמד נתניהו לפני האומה ואמר נפתח אופק מדיני. להוציא ההצהרה הזאת שום דבר לא קרה, שום דבר לא נעשה, שום דבר לא ניזום, ובכך אני בהחלט רואה הולכת שולל, לא רק שלי, אני רואה הולכת שולל של כלל אזרחי ישראל.
שיתפת אותו בדברים האלה? יצא לך לדבר איתו? אמרת לו את התחושות הקשות האלה? ישבתי עם נתניהו אין ספור פעמים. כל פעם שהייתי יוצא משיחה, היה לרגע, נדמה לי, שהצלחתי לשכנע שיכול להיות ואני טועה, יכול להיות וישנם דברים נוספים שאני לא מודע להם. התשובה בסופו של דבר היא שבאמת בנימין נתניהו לא עושה כלום, לא יוזם כלום, גם בנושא המדיני ולצערי גם בהרבה נושאים אחרים. אז איך הוא עושה את זה? איך הוא מוליך שולל? אם אתה יכול ככה להיכנס לתוך השיחה, מה הוא עושה סוג של מצג שווא? הוא אמן אשליות? מה? יכול להיות שזה הכל יחד. בסופו של דבר, השיטה, אם אני אומר אותה במשפט אחד או בשתי מילים, סחיבת זמן. דחיית נושא. נדון על זה שוב, נדבר על זה עוד פעם, נביא עוד מומחים, נשמע עוד דעות. זאת פשוט סחיבת זמן. עכשיו, אם זאת הייתה סחיבת זמן של חודש, חודשיים, חצי שנה, מילא. אבל זאת סחיבת זמן במשך כמעט כל שנות כהונתו. ואין בכלל ספק שבנימין נתניהו הוא איש אינטליגנטי, הוא איש מוכשר, הוא יודע את החומר, הוא יודע מה צריך לעשות. אבל הדברים לא זזים, ומדינת ישראל נמצאת באמת במצב קשה כמעט בכל התחומים. בוא נדבר על יש עתיד. למה אתם לא מוכנים להתחייב שלא תשבו לצידו של נתניהו? אנחנו לא מוכנים היום לפתוח באיזושהי מערכת של פסילות וחרמות, כי אחרי שאתה נמצא כמעט שנתיים בתוך המערכת הפוליטית, אתה מבין שפסילה או חרמה איננה מתאימה למציאות הפוליטית הנוהגת במדינת ישראל. אבל זה בלתי נתפס אחרי שאתה אומר את הדברים הקשים על נתניהו, שאתם... ולכן אנחנו לא אומרים רק שכן או לא נשב, אנחנו אומרים שאנחנו נעשה את המיטב ואת המרב על מנת להפיל את נתניהו, על מנת להחליף את ההנהגה במדינת ישראל, כי זהו צורך, זהו אינטרס קיומי של מדינת ישראל. אתם חשפתם היום חבילה של חוקים, חבילת חקיקה, כמו שאתם מכנים זאת, למלחמה בשחיתות. זה הנושא שאתם תתמקדו בו? תראה, אין ספק שזה אחד מהנושאים הבוערים שאנחנו חיים איתו כבר לאורך שנים, ובחודשים האחרונים התופעות הן בלתי נסבלות. את השחיתות צריך לבאר. אסור לתת לפוליטיקאים את אפשרות זכות השתיקה. אסור להשאיר אנשים שקיבלו קלון, שהוטל עליהם קלון, להיות משרתים. צריך לפרש את הנושא מהי הפרת אמונים. צריך להפסיק עם כל מיני תקציבים יהודיים, כמו כספים קואליציוניים שעומדים בבסיס החקירה של הנאשמים לכאורה בפרשת ישראל ביתנו. צריך להסדיר את הפעילות של שתדלנים, של לוביסטים, גם בכנסת וגם במשרדי הממשלה. יש כל כך הרבה דברים לעשות, וצריך להתחיל לבנות כלים, כולל כלים דחיקתיים, על מנת לבאר את הנגע הזה. זה גורם לרקב במוסדות השלטון. בוא נדבר קצת על טייקונים. השיח הכלכלי כאן בשנים האחרונות יצר אווירה קשה נגד אנשי עסקים, שלא לומר אפילו שנאת עשירים. כמי שעבד אצל האחים עופר, מה יש לך להגיד על השיח בנושא? אני מצר על כך. צריך להבין שמה שמכונה טייקונים, אני לא אוהב להשתמש במונח הזה, אלה הם בדרך כלל המעסיקים הגדולים ביותר במשק. ישנם דברים שצריך לתקן והם מתוקנים, אם למשל חוק הריכוזיות או דברים מן הסוג הזה, שבאופן שוטף הכנסת נדרשת להם, מפלגות נדרשות להם, מצע של מפלגות. אבל להפוך את זה לשנאת עשירים, אנחנו באיזשהו מקום טועים טעות חמורה. ישנם עשירים שמנצלים, ואותם באמת צריך להגביל, וישנם עשירים או ישנם בעלי הון או ישנם מעסיקים שאותם צריך לעודד ולהגדיל את מקומות העבודה שלהם, להגדיל את רווחת העובדים, ולא לגרום לכך שחלק מן האנשים האלה יחפשו מוצא לרדת מן הארץ. עכשיו אנחנו ננסה לעבור לשאלות עם תשובות קצרות של כן ולא. בסדר. במבט לאחור, הברית של לפיד ובנט הייתה מוצדקת? לא. אוקיי. שחרור מחבלים? כן, אם זה צמוד למהלך מדיני, אם זה צמוד לתהליך מדיני אמיתי. הגבלת שכר הבכירים במשק? כן. זכות השתיקה לנבחרי ציבור? לא בשום אופן. יאיר לפיד הוא פוליטיקאי או כוכב רוק? יאיר לפיד הוא פוליטיקאי שלומד את מלאכתו, והוא עושה את זה במהירות רבה. פריימריז במפלגה או שיטת יאיר לפיד? אני חושב שבקדנציות הראשונות השיטה הנוהגת היום היא נכונה. בעתיד נצטרך למצוא שיטה, מה שהעם או הציבור אוהב לקרוא לה יותר דמוקרטית. אוקיי.
עכשיו ככה, שאלות קצת יותר אישיות. מתי בפעם האחרונה ניגנת על חצוצרה? אני חושב שבכינוס או בשירה לציבור בסוף מבצע צוק איתן בקיבוץ בארי. מתי בפעם האחרונה אכלת גלידת פיסטוק? אני לא אוכל גלידת פיסטוק, אני אוהב גלידת שוקולד. אוקיי, טוב לדעת. מהו השבר הגדול בחייך? רצח רבין. אוקיי. רגע השיא בחייך? היו לי הרבה רגעי שיא. אם אני אנסה למצוא אחד מהם, אני חושב שהחתונה שלי עם אשתי הנוכחית. מקסים. איזה תפקיד תרצה בממשלה הבאה? יש מספר תפקידים שאני חושב שאני יכול לתרום מניסיוני ומעברי. זה יכול להיות בתחומי הביטחון, זה יכול להיות בתחומי הכלכלה, זה יכול להיות כיושב ראש ועדת חוץ וביטחון. תפקיד ספציפי אם אתה צריך... יושב ראש ועדת חוץ וביטחון של הכנסת. יעקב פרי, תודה רבה שבאת לאולפן שלנו. ביום רביעי באולפן הבחירות של מעריב תהיה כאן חברת הכנסת אורלי לוי. אתם מוזמנים לשלוח לנו שאלות לעמוד הפייסבוק שלנו. להתראות.